אז חישבתי ומצאתי שבעצם זה עובד ככה. אגורה בחזקת 30. אנחנו מגיעים ל-5,368,706 שקל. 5 מיליון, יותר מ5 מיליון מאגורה שמכפילה את עצמה. ושוב, כמו שאני אומר, ברגע שאנחנו מתעסקים עם משהו שמכפיל את עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בריבית דריבית, בצורה אקספוננציאלית, אתם מתעסקים עם פצצה מאוד מאוד חזקה. ברגע שאתם לוקחים כוח כזה חזק לתוך הכלכלה של החיים שלכם, או לתוך כל דבר שיכול למנף אתכם בחיים, אתם מתעסקים עם משהו מאוד עוצמתי. קחו למשל את מקדונלדס, קחו רשתות שבעצם הגדילו את עצמם בצורה כזאת שמכפילה את עצמם. הם מגיעים למינוף מאוד מאוד גבוה. לכן הבחירה הזאת הייתה חכמה למרות הפיתוי של 10,000 שקל כל יום. עכשיו, מה שאפשר להגיד זה שאם הייתם באמת בוחרים את האופציה של האגורה ומספרים למישהו מהמשפחה שלכם או לאיזה חבר טוב, וואלה, יש איזה מישהו שיצא לחו"ל ל-30 יום והוא הציע לי להחליף אותו בעבודה במשך 30 יום, והחבר שלכם ישאל אתכם, אוקיי, ומה ההצעה? כמה אתה מקבל? אז תגידו לו, לא הרבה בהתחלה, אני מקבל 20 אגורות, 30 אגורות, ככה, ואז אתה מפגרים? אם נפלת על הראש, כאילו, מה, הייתה איזו אופציה אחרת? כן, הייתה אופציה אחרת של 10,000 שקל כל יום. תגיד, מה, אתה גנוב? אתה מעדיף להתעסק עם כמה אגורות כל יום מאשר להתעסק עם 10,000 שקל כל יום? כאילו, איפה אתה חי? ואז הוא לא מבין שיש פה בעצם כוח של שכפול. בטווח הרחוק או הבינוני רחוק אפשר להגיע לסכומים הרבה יותר גדולים מאשר בהתחלה. ולמה זה קורה? איך זה קורה? בגלל צורה אקספוננציאלית. אם אנחנו לוקחים את הגרף, זה הכסף, וזה הזמן. אנחנו בעצם כאן, מאוד מאוד רדוד, ובום, זה מתפוצץ. בעצם הצורה הזאת גורמת לנו פה, בברך הזאת, להגיע לנקודת המומנטום, שמשם זה כבר מתפוצץ, והכסף הגדול מגיע. אז בעסק שלנו, אנחנו עובדים קשה באזור הזה, אנחנו בונים את הקהילה שלנו, זה לוקח זמן עד שזה מתחיל להתגלגל, אבל ברגע שמגיע פה לברך, אי אפשר לעצור את זה. זה הופך להיות חיה מטורפת שהיא מכניסה כסף כל יום והרבה. אז הבחירה הזאת היא הייתה מאוד נכונה. זה העסק שלנו. מי שיש לו סבלנות בהתחלה ויכול להבין שבעצם אנחנו נותנים מאמץ על מנת להגיע למומנטום הזה, הוא פשוט תהיה מסודר בחיים שלו בצורה שהסביבה שלו לא תוכל להקל איך הוא עשה את זה. אז כל הכבוד למי שבחר את האופציה הזאת, ונתפגש בווידאו הבא.